אהלן, אני ציפי ואני כאן כדי להסביר למה לעסק שלכם כדאי לעוף ולעשות וידאו לאינטרנט. אז ככה, היום וידאו באינטרנט זו מגמה מאוד חזקה. הידעתם? כמעט 50% מהאנשים שרואים וידאו באינטרנט פועלים, כלומר נכנסים לאתר שלכם או קונים את המוצר. גוגל מעריך וידאו פי 50 יותר. זה אומר שהסיכוי שלכם להיות בעמוד הראשון בגוגל עולה פי 50. מעיף! אז אם למשל הדיאטנית, אם יש לך סטודיו לחוגי ספורט, או שאתם יוצרים תוכן וידאו לאינטרנט, זה למשל מקום שאתם צריכים להיות בו. כי במקומות האלה הלקוחות שלכם נמצאים, והרבה. אז בואו נעיף את העסק שלכם קדימה. יאללה ביי, חייבת לעוף.